מאמה איפה זה מרום גליל? שמעתי שזה בגליל, או בעצם בגולן. אורי, מי ידע שיש פה אנשים? מי שמע בכלל על אביבים או על כפר שמאי? בגליל לקפוא מקור זה דבר רגיל, כאילו שאומרים שקיץ. לא, אני לא מכיר עוד מקום מקבלים רישיון לפני בר מצווה. איך שבאתי התאהבתי, כל מקום שבו דרכתי, לאו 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 בכל בית התארחתי, קוסקוס וחמין אכלתי וצבעתי. 3, 2, 1 במרום גליל אל תשכח מעיר עם הרכזים, מבלים גם בקומונה. במרום גליל הכיף פה רק מתחיל, תל אביב לא באופנה, נשארים לעוד שנה. תדעו, יאללה חבר'ה מוכנים? אוסף ביצים עם אבנר במושבים, כן, אין היום צפצופה, בצור לבון וקרוויאל, לא מפסיק להשתולל זה הבית 3, 2, 1 במרום גליל אל תשכח מעיר עם הרכזים, מבלים גם בקומונה. במרום גליל הכיף פה רק מתחיל, תל אביב לא באופנה, נשארים לעוד שנה. טייסת ריחניה, טייסת ריחניה, אורי, מי ידע שיש פה אנשים? מי שמע בכלל על אביבים או על בחי. במרום גליל אל תשכח מעיר עם הרכזים, מבלים גם בקומונה. במרום גליל הכיף פה רק מתחיל, תל אביב לא באופנה, נשארים לעוד שנה. תרקדו, תרקדו, תרקדו עכשיו, תרקדו. יאללה חבר'ה, אנחנו חייבים ללכת, נתראה עוד חצי שנה, ביי ביי. כל מקום שבו דרכתי. מוכן? מתחילים ישר כבר. זה האחד הכי קשה.